מה עם החבילות מסין? זה מה שכולם שואלים, ואנחנו יודעים כבר יותר אינפורמציה? אז קודם כל, הווירוס לא יכול להגיע בחבילות, כנראה, כך טוענים. יותר מדי זמן, עוד לא ברור. אין יותר מדי זמן מחכות בסין ובדואר ישראל. דבר שני, אוקיי, יש את החבילות שכבר הזמנו, האם הן התעכבו? אז בוודאי שיש סיכוי טוב שיתעכבו. הן התעכבות בוודאות, אני... לא רק בגלל דואר ישראל, למשל, שבמילא מעכב חבילות, אלא יש חג, יש את ראש השנה הסיני, שהם עדיין לא חזרו מחופשה, הם יחזרו מחר מהחופשה, ויווצר פקק, בלי קשר לקורונה, וכמובן יש את ענייני הקורונה. יש גם חודש אחורה, מירה, רגע שנייה, אני רוצה להגיד לך משהו. הייתה תקופה מסוימת, ששמענו שממש דברים שמגיעים מסין, תוך שבוע הם בדואר. שבוע. זה היה מגיע כבר לתיבות הדואר. לגמרי. בוודאי דברים קטנים. זה התקופת ואז, הזאת. ואז, נכון. בום, זה מת. זה נעלם. בגלל 11 בנובמבר, בגלל חגי הקניות, כן? זה נעצר. אז יש לנו את חגי הקניות, יש את החג שלהם, את ראש השנה הסיני, ויש את הקורונה, שגם לא יודעים בדיוק איפה יהיו סתגרים וכל מיני עיכובים. ועכשיו נשאלת השאלה הנוספת, האם כדאי להזמין עכשיו מסין? והתשובה היא כנראה שלא. אף אחד לא יודע בדיוק לאילו עיכובים הנגיף הזה יגרום. זה נכון שמצד אחד הופסקו טיסות ישירות לארץ, מצד שני רוב המטענים לארץ מגיעים דרך הונג קונג וגם דרך טורקיה, זאת אומרת לא טיסות ישירות אז כן יגיעו לארץ, אבל יהיו עיכובים, חד משמעית יהיו עיכובים. אפשר להזמין עכשיו משהו שאתה נורא רוצה והוא זול ואתה לא מצפה שהוא יגיע עכשיו. אלא אתה יכול לחכות לחודשיים, אבל לא תחפושת, למשל, שאתה רוצה שתגיע מהר. לא לחג הקרוב. זה פחות, כן. שאתה תחפושת לשנה הבאה. כן. הילד יגדל. כן. מירב קריסטל, תודה רבה.